שלום. אנחנו מבטיחים לכם תמונות מאוד מדויקות, מאוד מחמיאות, וכמובן שאנחנו מצלמים את שתי המשפחות לפני האירוע. זה שיר פרידה, אז בואי לך. רק שנייה בבקשה, יש לי עוד זוג מאוהב. הלו? אל תצעקי. אני לא שומע. אז לא, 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 לא צילמנו את השבירה של הכוס. תקלטי איזה תמונה מגניבה. על צלם בחתונה שלכם לא הייתם מתפשרים. למה שתתפשרו על רבנות? היום, כשאפשר להירשם לנישואין איפה שרק רוצים, נשאר רק לגלות באיזו רבנות הכי יעיל, נגיש ופשוט להירשם. איתים גאה להציג אתר דירוג הרבנויות של ישראל. תיכנסו עכשיו. איך לא ראיתי את זה? אני חייב למסגר אותה.